אנחנו עוברים לזירה הכלכלית. כן. אנחנו רוצים לשוחח כעת עם רואה החשבון אלון פפר, מייסד ומנכ"ל חברת פפר פיננסים, כדי לדבר על העסקים הקטנים והבינוניים שסופגים פגיעה לא פשוטה מאז שהחלה המלחמה, ואיך הם יכולים לגייס אשראי בזמן הזה. בוקר טוב לך. בוקר טוב. תשמע, האתגרים שהתחלנו איתם עם הקורונה, אז אנחנו כבר למודי פגיעות ואסונות כלכליים, אבל אולי אפילו עלינו מדרגה בשלב הזה? האמת שכן, האמת שהמלחמה באה לנו בזמן לא טוב. רק יצאנו מהקורונה והתאוששות מעסקים, ויש ריבית יחסית גבוהה ואינפלציה לא נמוכה, ובאה עלינו המלחמה הזאת שהכניסה הרבה מאוד אי-ודאות. אי-ודאות גם לגבי המלחמה בעוטף עזה וגם לגבי האפשרות שהיא תתמשך בצפון, שכמובן לא מקלה על העסקים. תראה, אני כבר הבנתי מזמן שיש פונקציות שאני מחצין החוצה, אני הולך לאנשי מקצוע שמבינים בזה. ואתה אחד כזה, החברה שלך למשל. כאשר אני מגיע אליך, אני רוצה לדעת אילו סעדים אתה יכול להשיג עבורי. כבעל עסק. כבעל עסק כמובן, כעצמאי. אם אני במעגל הראשון או במעגל השני, מבחינת קילומטרים מאזור הלחימה. אז קודם כל כן חשוב מאוד להשיג בעלי מקצוע ובעלי מקצוע אמינים וטובים. יש כמה שכבות בפן הכלכלי. השכבה הראשונה זה פיצויים, וקבלה של פיצויים. כל עסק צריך למקסם את כמות הפיצויים שהוא יכול לקבל, ולכן באמת כדאי לזכור יועץ עסקי מנוסה, או רואה חשבון. הפיצויים באופן עקרוני מתחלקים לשתי שכבות. שכבה אחת של תשומות, אני לא רוצה להיכנס כרגע לנוסחאות ולדברים האלו, שזה בעיקר לקניות והוצאות, ושכבה שנייה זה של שכר. עכשיו, השכבה השנייה של הפן השני הוא הלוואות יהודיות. ההלוואות היהודיות קודם כל מוגדרות לפי ההגדרות של המדינה, ללקוחות ועסקים שהם 9 קילומטרים מעוטף עזה, 30 קילומטר מעוטף עזה ו9 קילומטר מיישובי הצפון. גבול הצפון, ומילואימניקים שעושים מילואים והם בעלי עסקים. עכשיו, חשוב מאוד לדחות את התשלומים. זאת אומרת, יש בתחיית תשלומים, אז גם לעצור חיובים, וגם להגדיל מסגרות. אז הייתי אומר, עוד לפני ההלוואות היהודיות, אנחנו צריכים לעשות גם את דחיית תשלומים, עצירת חיובים והגדלת מסגרות. כמובן שזה לא ניתן לכל אחד, וצריך לראות יכולת החזר ודברים בסוג זה. כן. אנחנו מדברים על הרבה מאוד עסקים, רק הבוקר שמענו כמה עסקים באמת מגבול הצפון, שכמובן נסגרו, אנחנו שומעים על עסקים בגבול הדרום, שמנסים אולי לפתוח איזשהם שלוחות שלהם במרכז כדי להמשיך להתקיים. זה דבר שאפשרי? כלומר, גם אם אני מנסה להמשיך את העסק שלי במתכונת טיפה מצומצמת במרכז, למרות העסק שלי באופן כללי פועל בדרום ובעצימות הרבה הרבה יותר גבוהה, גם אז אני זכאית לסעדים? בהחלט. יש מעגל ראשון ומעגל שני, כמו שציינתי. מעגל הראשון, כמו שציינתי, זה 30 קילומטר מעזה ו9 קילומטר מגבול הצפון, והמעגל השני זה בכל זאת כל העסקים שנפגעו תזרימית מהמלחמה. ולכן יש, במעגל השני, יש מסלול של הלוואות בערבות מדינה במסלול של חרבות ברזל. עכשיו, ההלוואות במסלול חרבות ברזל של הלוואות בערבות מדינה נועדות בעיקר, וקודם כל, רק לצורכי הון חוזר, לגשר על פערים שנוצרים בין העיתוי של התקבולים והתשלומים. ולכן הם כן נועדו לא רק לאנשים שממש ממש ליד באזור המלחמה, אלא לכלל החלק הגיאוגרפי. בסביבת ריבית כל כך גבוהה, האם הפנייה לכיוון הלוואות או מימון בנקאי כזה או אחר היא פנייה נכונה בשלב הזה? או שכדאי לוותר או להשאיר את זה כאופציה האחרונה? תראה, כמובן שהריבית היא גבוהה, הפריים הוא 6.25, למרות שאני מאמין, 6.25%, למרות שאני מאמין אישית שהפריים ירד בחודשים הקרובים, אבל צריך לגייס כסף שאפשר ולאו דווקא שתמיד צריך. לכן לא אמרתי שצריך לרוץ לקחת הלוואות, אבל צריך לקחת אותם במינון ולמוצרים הנכונים. אם למשל ההון חוזר, אז כדאי לקחת אותם לטווח קצר, לעומת זה להשקעות ולציוד לטווח ארוך.
לכן גם פה קשור וצריך לקחת יועץ עסקי מנוסה כדי שיבנה תוכנית עסקית ויעקוב אחרי תזרים המזומנים. כן, וממה שדיברנו עליו עכשיו נשמע לכם כמו סינית, כמו לרוב האנשים, כדאי שתעזרו פשוט באנשי מקצוע שיודעים על מה הם מדברים, ויחסכו בסופו של דבר עשרות אם לא מאות אלפי שקלים גם לעסק שלכם. רואה חשבון אלון פפר, תודה רבה שהגעת אלינו היום. תודה לך. רבה.